התחלנו. התחלנו. אח שלי. שלי, יקר. התחלנו. איזה כיף. וואי, הפודקאסט אחרון להיום. אחרון. אבל נראה לי הוא הולך להיות כאילו בום טרח. בוא נקווה. בום בום טרח, ככה. יהיה מעניין, זה בטוח. זה חד משמעית, אני מחכה לזה. אז יאללה, הכי פשוט. מה, עם מי אני כאן? אז הכי פשוט, ניב שאנס, בן 25 מחולון. 7 שנים אני בעולם העסקים כבר. מה, אתה רוצה לדעת קצת יותר על העסק, על עצמי? בוא נתחיל על העסק. ככה, מה זה, ככה לג'וס כזה, רגע, מה זה 7 שנים בעולם העסקים? מה זה אומר? אז שאלה טובה. האמת, זה גם מצחיק, כי הרבה אני רואה אנשים שהם שנים בעולם העסקים, אבל הם לא יודעים מה זה עסקים. אתה מכיר את זה? שבן אדם שנים בעולם העסקים, כביכול, אבל הוא לא יודע מה זה עולם העסקים. הוא לא מבין מה זה אומר. עכשיו, למה אני אומר את זה? כי נתחיל מההתחלה, בוא נגיד ככה. אני התחלתי את העולם העסקים בדרופ שיפינג. עכשיו, הייתי בטוח שאחרי שאני אדע למכור ולשווק קצת, אז אני מקצוען. הייתי משווק ומצליח למכור. רק אחרי 4 שנים שאני משווק לעסקים ומוכר בדרופ שיפינג, 3 שנים, הבנתי שאני לא מבין כלום בעולם העסקים, כי הייתי בטוח שאני משווק לרובוטים. שכחתי שאני משווק לבני אדם. ורק אחרי כל המסע שהיה לי, בוא נגיד, נתחיל מההתחלה. התחלתי בעולם הדרופ שיפינג, למדתי איך למכור באינטרנט, קצת מוצרים, קצת פה, קצת שם. יש הרבה אנשים שמתחילים בתחום הזה. הייתי עושה מחזורים של 300-400 אלף בשנה. אמרתי, בונה, איזה מחזור. ארגזים. ארגזים. אבל מה קרה? הגעתי סוף שנה עם הרואה חשבון, ראיתי שאני מפסיד כסף. למה? כי פתאום נכנס מע"מ, 17%, 30% תקציב שיווק, 30% עלות מוצר, החזרים 10%, לא פתחת את הבוקר, עבדתי לחינם. ואז אמרתי, טוב, צריך לעשות פה משהו שונה, זה לא עובד. רק עכשיו ייכנס לי מע"מ, אני אפסיד כסף עוד יותר. למדתי משם את עולם השיווק, ושם התחלתי להתבחבש בעיקרון. נכנסתי לעולם הזה, התחלתי להתבחבש בעולם השיווק, אחרי שהבנתי שדרופשיפינג זה לא בשבילי, פתחתי סוכנות שיווק. התחלתי בבניית אתרים יחד עם שותף, גדלנו יפה, הגענו למחזורים של 10, 20, 30 תוך כמה חודשים, ואחרי כמה חודשים השותף אמר לי, תשמע, אני רוצה לפרק את החבילה, פירקנו את החבילה, ואני המשכתי עם סוכנות שיווק משל עצמי. משם היו לי 2 אופציות, כי מצד אחד שמישהו אומר לך, אני רוצה לפרק את החבילה, זה קצת פוגע באגו, כאילו אתה אומר, וואלה, היה לנו פה משהו טוב בידיים. זה נותן פחד, אתה אומר, אולי הוא ראה משהו שאני לא רואה. כן, זה בהתחלה היה כזה זעזוע, אבל בוא נגיד אם אני לוקח משהו אחד שלי באישיות, זה אמונה עצמית מאוד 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 גבוהה. כאילו בלתי ניתנת לערעור, ואני רואה את זה אצל הרבה יזמים, ששום דבר לא מפחיד אותך. אתה יודע שאתה הולך להצליח, לא משנה מה. אז זה היה שנייה של, מה, למה? ואז אחרי שנייה, מעולה, יש לי פה הזדמנות, להוכיח את עצמי לבד. וזה נתן לי גם, זה נקרא מוטיבציית כאב. נתן לי את המוטיבציית כאב, שנה מאותו יום עשיתי פי 10 על העסק, וזה כאילו נתן לי את הספתח לעולם העסקים, נגיד את זה ככה. וכל זה באיזה גיל? בדיוק. זה היה תקופה של באזור 3 שנים, התחלתי בגיל 19 בצבא, הייתי בא לצבא עם מחשב, טטטו, ואחרי 3 שנים, כאילו זה היה כל התהליך הראשוני רק. כמו שסיימת את הצבא, ואז כל זה התחיל. כן. וואו. ולמה דווקא באמת, כאילו, איך הגעת לעולם של השיווק? מה, למה דווקא שם? האמת, אבא שלי אמר לי לפני שנכנסתי, אני אף פעם ידעתי שאני לא הולך לעשות תואר. ידעתי שזה לא לשם. אבא שלי אמר לי, תשמע, לך תלמד ייעוץ משכנתאות. אמרתי לו, וואלה, מעניין, בוא נראה מה זה. הבנתי שיש איזה תחום, ייעוץ משכנתאות, אתה עוזר לאנשים לחסוך הרבה כסף, גם הוא חוסך הרבה כסף, גם אתה יכול להרוויח מזה הרבה. אמרתי, אחלה, זה תחום שאני מתעניין בו, יכול להיות שאני אלך לכיוון הזה. ואז אמרתי, אבל לפני שאני מקבל החלטה, בוא נראה במה אני יותר, בוא נבדוק עוד תחומים. פה לשם הייתה התקופה של הדר אשוח, ראיתי שהוא מדבר על שיווק דיגיטלי, חשבתי רגע, הבנתי, בונה, אם אני יכול למכור לאנשים בכל מקום, בכל זמן, אין לזה סוף, כאילו, זה יכולת מינוף אינסופית, אם אני יכול למכור באינטרנט. ואהבת את זה? או שכת את זה יותר לכסף? כי בינתיים, כאילו, ואיך שאני שומע את זה, זה כזה, אם אני יכול להרוויח פה, למה לא? כן. השאלה שלי, אהבת את זה אבל? אני חושב שבהתחלה לא אהבתי את זה. אתה אוהב את התוצאה שאתה מאמין שאתה יכול להשיג מזה. כלומר,
אתה מרגיש שאתה עושה כמות פעולות ששווה את מה שאתה עושה. אתה רוצה להגיע לתוצאה מסוימת, ואתה אומר, איך אני יכול להגיע לתוצאה הזאת במינימום זמן, מאמץ והקרבה מצידי. בעצם זה שאתה מאמין שאוקיי, בונה, החישוב ככה, הייתי ילד, כן? לא ידעתי כמה חר אני הולך לאכול. אבל החישוב היה כזה, אם אני מצליח באינטרנט, וזה ככה נכנסתי גם לדרופ שיפינג, אם אני מצליח באינטרנט לקנות משהו ב10 שקלים, למכור אותו ב40, אז הצלחתי פעם אחת, אני אכפיל את התקציב פי 1,000 ואני מיליונר. זה כאילו הייתה המחשבה שלי, ילד בן 19, הייתי בטוח שמחר אני פורץ את המטריקס. כמובן שזה לא היה ככה, אבל לפעמים זה טוב לא לדעת את מה שאתה לא יודע. כי זה מה שנתן לי, הייתי 12 שעות ביום, עובד, רעב, נלחם, עושה, כי תמיד היה לך בראש את הג'וק הזה של מחר זה הולך לקרות, מחר זה הולך לקרות. איזשהו אתה מבין שזה לא כזה פשוט, אבל אתה מתעצב להיות איזה בן אדם שיש לו יכולות מסוימות, ופתאום אתה מבין עוד פוטנציאלים ועוד דברים, ואתה מבין שכולנו משחקים את אותו משחק. אבל מי שממשיך לתת בראש בסוף מנצח, כאילו אין פה... שמע, אני מה זה מזדהה עם זה? זה אתה לא מבין כמה כוח יש לך, עד שאתה נקרא לסיטואציה. שמע, אני יכול להגיד לך שאני ניהלתי מסעדה, מה זה משמרת הכי ארוכה שם 8 שעות. הכי ארוכה, בין 6 ל-8, עכשיו מה זה? זה שטויות. אתה קם מתי שבא לך, הולך לישון מתי שאתה רוצה. אמרתי לעצמי, מה, אני אלך יום אחד לעבוד כמו כולם? מה, לעבוד הרבה זמן? איך אני אעשה את זה? ואז שאתה מנהל עסק, נקרא לזה אחראי על הכסף שלך, על ההכנסה, אז אתה רואה שאתה יכול פתאום לעבוד גם 15 שעות, ואתה לא מרגיש את זה אפילו. לגמרי. אז אומר, כמה ברגע שיש לך את המוטיבציה, זהו, אני צריך את זה, כאילו מהרמה של, אני רוצה את זה. אז זה קל. אם אתה צריך, כי אתה צריך לעבוד לשם זה, להכניס קשר, טוב, אתה צריך להתקיים, להביא כסף הביתה, אז פה זה הבאסה. זה נקרא שהלמה שלך הוא מאוד חזק. פתאום שאתה צריך לעבוד, וואי, הזכרת לי, בדיוק אתמול דיברתי על זה עם חבר. הזכרת לי שדיברנו על אולמות אירועים. היינו במסעדה וראינו מלצרים, וראינו שבונה ילדים בני 16 ממלצרים, אמרנו, טוב, בסדר, משלמים להם 30 שקל לשעה, והם מבסוטים. ואז נזכרתי שעבדתי באולם אירועים, הייתי עובד 10 שעות, עושה 130 שקל לאירוע. אני זוכר, עבדתי שם 8 משמרות, ואמרתי לעצמי, אני בחיים שלי לא עושה את זה יותר. זה הדבר הכי מטומטם, אני מרגיש שעובדים עליי, כאילו, מה אני אעשה עם 130 שקל? עבדתי 10 שעות עכשיו, וזה כאילו נותן לך טוב. אני לא מוכן לחיות ככה, כי אתה מסתכל פתאום, הייתה איתי איזה מישהי בת 40, שאתה רואה, אתה אומר, בונה, פאקינג בת 40, אתה עושה 200 שקל למשמרת, זה הפחד מלהגיע לשם, נותן לך מוטיבציה לעשות כל דבר אחר, רק לא להגיע לסיטואציה הזו. אז זה בדיוק הדבר הזה שהניע אותי, בוא נגיד, בחיים אני לא אהיה לא שכיר, ונראה לי שזה באופי גם, אבל באופי, אני לא מוכן להיות שכיר, לעבוד תחת מישהו, כן שנה, שנתיים ללמוד מה קורה מי נגד מי, אבל בעצמאות האישית, כאילו, אני מוכן לאמר על עצמי מאשר. אתה חושב ששכיר, תמיד אני חושב על זה, שכיר זה בעצם, האם שווה לי שיגידו לי מה לעשות בשביל סכום כזה, או שיש סכום שאתה אומר, אם אני שכיר, במקום שהוא סבבה לי מבחינת העבודה, והסכום נורא נורא מתגמל. 80,000. היית עושה את זה, בעבודה שאתה אוהב, לא אומר לסבול. אבל יש לך עדיין את ה... שומע, אני צריך עוד שבועיים חופשה, סבבה? כאילו, מבקש את האישור הזה. כן. אז קודם כל יש אנשים שזה מתאים להם, וזה פגז להם. השאלה היא כזו, אם אתה קם בבוקר לעבודה שלך, ואתה קם עם חיוך, ואתה מבסוט על החיים שלך, זה מה שאתה רוצה, תהיה שכיר, תהיה עצמאי, זה לא משנה, בתכלס. אממה, השאלה אם זה מקדש את המטרות שלך, אתה רוצה להיות בחופש יום אחד, באמת, סבבה, אמרת 80,000 שקל, כלכלית זה מקדש את האמצעים. אבל את החופש העצמאי, באיזה גיל אתה רוצה להגיע לחופש? 20, 30, 40, 50? אז אם זה מקדם את המטרות שלך, ואתה מוכן לעבוד עד גיל 50, ורק אז לצאת לחופש, מדהים. אני לא. אתה חושב שבלי המדיה, זו הייתה עדיין הדעה שלך ושל אחרים? כי אני אומר, המדיה היום הביאה לנו כל כך הרבה ידע. מה שאתה נראה לי שהיית בגיל 19, אני דוגמה, וואטסאפ נכנס שהייתי בכיתה י"ב. אתה חושב שהידע שקיבלת ברשתות, שוואו, אני יכול לעשות כסף מככה וככה וככה, אם בלי זה, עדיין היית מגיע למה שאתה היום?
לא. או בגיל צעיר? כנראה שלא. כי פעם לא היה לך את כל כך הרבה התוצאות, נקרא לזה, זה גם שלילי, כן? כי יש הרבה פומו, אתה מסתכל ברשתות ואתה רואה אנשים שעושים מיליונים, אז יש לך כזה פומו. אני מאמין שיש שני סוגי אנשים. יש את האנשים שמסתכלים על זה ואומרים, איזה נוכלים, איזה רמאים, איזה פה, ויש את האנשים שמסתכלים על זה ואומרים, וואלה, אם הוא יכול, גם אני יכול. וזה אחד הסיבות שהצלחתי להגיע למקום שהגעתי אליו היום, כי ראיתי שזה אפשרי. והסתכלתי וראיתי את האנשים שהגיעו לסכומים האלה, ואמרתי, אוקיי, בוא נראה מה הם עושים. אמרתי, אוקיי, בוא'נה, זה הגיוני. אם הוא עושה א', ב', ג', ד', אם הוא לוקח 10,000 על ליווי, בדקתי כמה הם לוקחים על ליווי, ואז אמרתי, אוקיי, הוא לוקח ככה על ליווי, כמה עוקבים יש לו? כמה לידים הוא העלה שהוא מקבל בחודש? 300? מעולה. כמה הוא סוגר מ-300? 10? מעולה, ב10,000 שקל, או מ-330, ב10,000 שקל, 300,000 שקל בחודש. אחלה, הגיוני, אמין. אפשרי. פעם לא היה לך את לראות שזה אפשרי. היית צריך להאמין בעצמך ממש, או אולי היית שומע סיפור על מישהו, היום אתה רואה 300 אנשים, כל בן אדם מהזווית שלו, אבל אתה כן צריך לתת לזה את הפתח בראש שזה אפשרי, ולא להיות שלילי להכל של הם נוכלים, הם רמאים, הם פה, הם שם. איתו צריך לבוא בראש פתוח. כן, לא להיות במוד הקורבן, להיות במוד אני בשליטה על החיים שלי, אז בואו נלך רגע אחורה, איך באמת, באיזה גיל, באיזה סיטואציה בחיים, אמרת, טוב, אני לא סתם יהיה עכשיו ילד, שהולך למסלול של מסיים י"ב, צבא, ואז נראה מה השאר. כאילו, מה גרם לך בכלל להגיד, טוב, אני רוצה להקים עסק משלי, אני רוצה לעשות כסף. וואלה, שאלה יפה. איפה זה היה? כי זה היה בגיל צעיר בעיקרון, אני בגיל 18-19, בוא נגיד בבית ספר, הבנתי את הקונספט של לימודים, אני הייתי עם ציונים טובים, הייתי טוב בלהעתיק גם, אבל הבנתי שרוב היכולות שלי הן לא לימודיות, הן בין אנושיות, כאילו היכולת שלי לקלוט אנשים, לתמרן אנשים בצורה טובה ולא טובה. הביטחון העצמי שפיתחתי, אתה יודע, ניתן לך יותר מזה. זה עובר לעסקים אחרי שעברת את זה בדברים אחרים. למה אני מתכוון? עברתי את ההצלחות שלי, בוא נגיד בתחום של אנשים, שהייתי חסר ביטחון, שהייתי צעיר יותר, אולי היום אנשים יגידו, מי, ניב, שינסי, שנסי, ככה קוראים לי החברים. שנסי חסר ביטחון? אז כן, שהייתי צעיר, כל אחד יש לו את החוסר ביטחון, ולמדתי על זה, חקרתי על זה, בדקתי על זה, והגעתי למטרות שלי. ובהרבה דברים קטנים שהם לא היו בעולם העסקים, הוכחתי לעצמי שאני יכול. אז פתאום נטמעת בך איזו אמונה, שכל דבר שאתה רוצה אתה יכול, ונראה לי זו האמונה הכי חזקה שיכולה להיות. אני מעדיף להיות בן אדם שחי באשליה, שהוא יכול להשיג כל מה שהוא רוצה, מאשר בן אדם שחי במציאות, שבה הוא מאמין שהוא לא יכול להשיג כלום, או שהמציאות תחליט אם הוא ישיג, והוא קורבן של המציאות. זה כמו תמיד שיש לי פחד גם, אני מזדהה עם זה. אתה אומר, למה נלך לך לבחורה ברחוב? אני אגש אליה, אני לא אגש אליי, תגיד לי לא, כן? תנסה, מה כבר יקרה? זה מה שאני אומר, תנסה. גם אם לא תצליח, אבל אם אתה לא מנסה אף פעם, התשובה תמיד לא. לגמרי. וואי, זה כל כך נכון. אתה יודע, ליוויתי מעל 100 יזמים עד היום. יזמים, בעלי עסקים, ליוויתי מעל 100. ועל לנסות הזה, אני מכיר הרבה אנשים שהם טיפשים, אני מכיר הרבה אנשים שהם לא הכי חדים, לא העיפרון הכי חד בקלמר, ושהם הצליחו. ומאוד היה קשה לי לזקק את זה למה גרם להם להצליח. מה הדבר הזה שגורם לאנשים, לא משנה מה הרמת משכל שלהם, מה המקצוע שלהם, להצליח, וזה פשוט אנשים שניתקו רגע את המוח, לא ידעו כמו שאני לא ידעתי שאני לא הולך להיות מיליונר תוך שנה, כשהייתי צעיר, הם ניתקו רגע את המחשבה, והם פשוט פעלו כמו פסיכופטים. וכמות הפעולות בתחילת הדרך, זה הדבר הכי חשוב שאתה יכול לעשות לעצמך, לחוות הצלחות קטנות, לעשות כמות אלפי פעולות, לעומת בן אדם שמאסס לפני כל פעולה. כל מי שהלך בדרך הזאת של פשוט לפעול, אני רואה את זה בצורה ישירה ב100%, ואני גם יכול להתחייב על זה, הוא יצליח. מי שפשוט פועל. נופל, קם, פועל. מזכיר סרטון שראיתי פעם של מישהו שאומר, למה דווקא חכמים לא מצליחים הרבה. לגמרי. אתה ראית את זה גם? בטח, יכול בטח. להיות לא זוכר מי אמר את זה, שהוא אמר את זה שבגלל שאתה כל כך חושב מה פס עוד. פליישר מדבר על זה הרבה גם. בדיוק, מה אתה יכול לעשות? אמרת, טוב, הגעתי ל-X, לא, עכשיו אתה חושב על Y. אם אני אגיע ל-Y, אתה שוב חושב, רגע, זה מספיק לי? זה לא מספיק לי, אני רוצה עוד, אני לא יכול לפרסם את עצמי, לא יבואו אליי.
וטיפשים, עושים עוד ועוד ועוד ועוד, מתישהו יצליחו. זה היה בדיוק זה. זה בול זה. יש לי חבר שכולם היו מסתלבטים עליו ביסודי, היו מסתלבטים, אבל הוא היה, יש לו איזה משהו, הוא לא חושב. הקים עסק, בא, לקח, הביא בגדים, התחיל לעלות פרסומים. אתה יודע, בהתחלה כולם מסתלבטים, פה, שם, כולם מסתלבטו, תתתי, הוא התחיל לעשות כמה אלפים. עבר שנה, הוא המשיך לעשות כמות של פעולות. עכשיו, לא נגיד שכל הפעולות שלו היו הכי איכותיות. היום הוא עושה איזה 50-60 אלף שקל בחודש. עברו 5-6 שנים, אבל תסתכל על כל אלה שהסתלבטו עליו ולא פעלו, לא עשו כלום, לא קרובים למקום הזה. אז זה כל פעם אחרת, והבן אדם, הוא לא הבן אדם הכי גאון, לא איש העסקים הכי גדול, פשוט כמות הפעולות והניסיון שהוא צבר מדברים שהוא עשה, אין דרך להפסיד. וכולם מקנים בו היום. תראה, אנשים מאוד קשה להם להגיד שהם טעו. עד היום, כאילו, אנשים מסתכלים מהצד, ופתאום, כן, 50% אומרים, וואלה, הצליח, כאילו, כל הכבוד לו, ועדיין חצי בעין מסתלבטת. יש את האנשים שהדרך שלהם להגיד, אני בסדר, זה להוריד מישהו אחר. כן. אז הם מסתלבטים כדי להרגיש שהם בסדר במקום שהם נמצאים בו. כאילו כאלה שאומרים, בסדר, הוא עדיין היה יכול לעשות אחרת. כן, יותר מזה, הם ממשיכים להסתלבט ומעלימים את ההצלחה. בכלל לא מדברים על ההצלחה. אז זה מזכיר את החברים אצלי, כל אחד עובד במקום מסודר. אחד עובד בסייבר של חברת חשמל, אני 30. רק נראה פחות. לא יודע, אולי אמרו לי. יצור, אז כולנו מהבית ספר, חברים, מכיתה א', מה זה, אחים. אבל אחד, אני מרגיש בנוח איך לדבר עליהם. אחד עובד במשרדים של גוב, בהייטק בירושלים, עושה יפה שם. אחד פה, אחד שם, אחד השקעות. אבל מתי אני יודע שהם לא אוהבים? לא יגידו את זה. מתי אני יודע שהם לא היו רוצים בסיטואציה? כשאנחנו בערב יושבים, ואז מישהו אומר, טוב, די, אני צריך לקום ב5, אני הולך לישון. אף אחד לא רוצה לקום ב5. לא. אלא אם כן, אתה בחרת. יש לך סיבה, לא יודע, אתה נוסע עכשיו לטיול, אתה נוסע לחרמון, אתה צריך לקום מוקדם. אף אחד לא רוצה לקום ב5 כשהוא מחויב לקום ב5. בדיוק. בדיוק, לגמרי. ואז ברגע שאומרים את זה, אז אתה מבין כי הוא אומר את זה בקונוטציה כל כך שלילית. כן. אז אתה מבין שהם במקום שהם לא רוצים. עכשיו אתה אומר לעצמך, מה עדיף? את הכסף? את הביטחון? ולהקריב כל כך הרבה, כי בסופו של דבר זה להקריב. אני אומר לעצמי כל כך הרבה, בשביל חופש, אולי של פנסיה, עוד בגיל 60, שלפי מה שקורה במדינה, בספק אם נעבור את 40, כן? לא יהיה פנסיה גם עוד כמה שנים, זה נושא אחר. כל שנה מעלים את זה, בדיוק. כן, הם הולכים לפשוט רי, לא משנה, זה... אתה מבין, כן, משהו אחר. לאנשים לא יהיו פנסיות. כן, אז אתה מבין, אז אני אומר, מה עדיף? את הביטחון של הכסף שנכנס לך בעשירי, ואת השקט הנפשי, אבל בעצם אתה לא, חצי מהיום שלך, אתה לא רוצה לעשות מה שאתה עושה, או באמת עכשיו לעוף ולתת בראש. ואז אולי בהתחלה, וכל אחד שתסכים איתי, כשאתה מקים עסק, בהתחלה אתה לא ישן. אתה עושה הכל. אתה גם שכיר, אתה גם הבעלים של עצמך, אתה עושה הכל. מה עדיף לאנשים האלה? אני אגיד לך מה דעתי לגבי האנשים האלה. אם להחליט אם לעבוד אצל מישהו ולקבל את הביטחון הזה ואת הקרקע ואולי לצאת לפנסיה בגיל 60, או להיות עצמאי, לקחת את הסיכון, וזה סיכון, זה לא פשוט, וזה לא לכל אחד. למי זה כן, לדעתי לפחות? למי שמאמין בעצמו, מי שבאמת באמונה פנימית, יודע שהוא לא שונה מאף אחד אחר מבחינת היכולות, אבל יש להגיד את זה ויש להרגיש את זה. ויותר מזה אני אגיד, מהאחוזון העליון, האנשים שמצליחים מעל כולם, בתוך תוכחם, לא כולם יגידו את זה, הם מרגישים שהם מעל כולם. הם יודעים שהם מעל כולם. בפנימיות, יכול להיות שזה שקר, יכול להיות שזה לא אמיתי, אבל מה שאתה מאמין בו הופך להיות הפעולות שלך. אם אתה מאמין שאתה מעל כולם, שאתה יותר טוב מכולם, אז אתה תעשה יותר פעולות. אז אתה תלך לשיחה הזאת ותבוא בביטחון, אז השפת גוף שלך תהיה בטוחה בעצמה. אתה תבוא לשיחת מחירה ותעשה יותר פעולות, איכות של יותר פעולות, האנרגיה שתשדר עם אנרגיה של ביטחון, וזה פשוט יהפוך להיות המציאות. אבל מי שיש לו ספק בעצמו, שלא ייכנס לעולם העסקים. כי הספק הזה, כל פעם שהוא לא יצליח במשהו מסוים, אז הספק הזה יגיד, הנה, אתה רואה, אמרתי לך, והוא יאמין לו, כי הוא נוטה למקום הזה יותר, מאשר למקום של אני יכול.
לא, אני חושב, תגיד אם אתה מסכים איתי, שבן אדם שהקים עסק, זה בן אדם שניצח את הפחד הכי גדול שיש, כי אם אתה לא מצליח בעסק, אתה נשאר בלי כלום. כן. בלי כלום. בעיקר ערך עצמי נמוך, כאילו שלא הצלחתי. עכשיו, אני מסכים איתך לגמרי, בן אדם שלא הצליח בעסק, אז מבחינתו הוא נשאר בלי כלום, אבל יש משפט יפה שאומר, כל עוד אתה ממשיך לנסות, לא נכשלת. נכשלת רק ברגע שהפסקת לנסות. בן אדם שנכשל אחרי 3 פעולות שהוא עשה, 5 פעולות שהוא עשה, 20 פעולות שהוא עשה, אז הוא לא נכשל. אם הוא הפסיק לעשות פעולות, הוא נכשל באותו רגע. כל עוד הוא המשיך, לא רק שהוא לא נכשל, הוא גם למד מכל מה שהוא עשה, וכנראה שהוא יצליח בהמשך. הבעיה שאנשים חושבים שהם צריכים להצליח בעסק הראשון, בשיווק הראשון, מגיעים אל העסקים, אומרים לי, וזה הכי מצחיק אותי. מגיע לבן אדם, אומר לי, טוב, זה הרעיון של העסק. עכשיו, עסק ראשון שהוא הקים. זה הרעיון של העסק, יאללה, בוא נביא איש מחירות, כי אני לא אצליח למכור את זה. אז אני אומר לו, מה נביא איש מחירות, אחי? תתחיל למכור אתה. לא, אני לא יודע למכור, בוא נביא איש מחירות מקצוען. עכשיו, הוא לא מבין שאם הוא לא הצליח למכור את העסק של עצמו, איפה מישהו אחר ימכור לך את המוצר? זה לא עובד ככה, הם חושבים שהם הצליחו תוך שנה אחת, הם חושבים שזה כסף מהיר, כי שוב, זה מה שהם רואים באינסטגרם, רואים ילד שאומר, תוך שנה עשיתי 200,000 שקל. אחלה, זה לא עובד ככה. שאני זוכר שאמרת, שליווית מאות יזמים. כן, מעל 100 יזמים. תחומים שונים, עסקים שונים. כל הז'אנרים. כל הז'אנרים. ממש. עכשיו, רגע, באיזה גיל? כאילו, מתי אחד יותר בכלל שאתה עובר מבן אדם עם עסק, שעושה שיווק, לאדם שעכשיו מלווה אותם. נקרא לזה יועץ עסקי לכל דבר. אז מתי הפכתי מבן אדם שעושה שיווק, גם ליועץ עסקי? וואלה, זה סיפור יפה. אש. כי ההתחלה של הסיפור הזה זה, השלב שהיה הכי חשוב לי, זה לדעת שאני יכול לייצר כסף מתי שבא לי, איך שבא לי. כלומר, להוריד מהמוח שלי את הפחד שאני לא יודע לייצר כסף. וזה קרה יום בהיר אחד. ראיתי בן אדם שעושה שיחות, הייתי מנסה למכור את השירותי שיווק שלי, אז לאינסטלטורים. ראיתי בן אדם שעושה שיחות קרות לאנשים וסוגר עסקאות. כלומר, הוא לא מוציא שקל על שיווק, והוא פשוט מתקשר לאנשים מגוגל מפס וסוגר עסקאות. ואז אמרתי, וואו, אם אני מצליח לעשות מה שהוא עשה, כלומר, לחייג לאנשים ולסגור עסקאות, ניצחתי. כלומר, אני בחיים לא אהיה בחוסר של כסף, כי אני יודע לייצר אותו מכלום. ואז עשיתי את זה במשך שבועיים, 3, 4, ולא הצלחתי למכור. ואז אמרתי, אוקיי, מה שונה? חידעתי, שייפתי, בום. שיניתי משהו בהצעה שלי, משהו קטן, ופיצחתי את הנוסחה. באותו רגע אמרתי לעצמי, בוא נניב, ניצחת. אני זוכר את ההרגשה הזאת, אתה מכיר את ההרגשה הזאת של הערה, של וואו, ניצחתי את המטריקס, ניצחתי את העולם, כמובן שזה לא ככה, אבל ככה הרגשתי באותו רגע. כן, זה התמיע בי את הביטחון שאני בחיים לא ארעב ללחם. ואז עשיתי את זה תקופה, והבנתי שאני יודע לייצר כסף, אבל הרגשתי שאני נשחק. משהו בי אמר, טוב, בסדר, אתה יודע, וזה, הרגשתי שאני נשחק, ושאני צריך לקחת את היכולות שלי צעד אחד קדימה, ותמיד זלגתי מלעבוד במקום כלשהו. ואז ראיתי כל פעם היה קופץ לי מועדון היזמים, עמרי כהן וכו', ראיתי את עמרי כהן, מאוד התחברתי למסרים שלו. קמתי יום אחד עם הערה, נקרא לזה ככה, שחוק, לא בא לי להרים שיחות, אני יודע לייצר כסף, לא בא לי, אין לי חשק, אין לי אנרגיה בגוף לעשות את זה. אמרתי משהו לא תקין, אני חייב לשנות פאזה. הסתכלתי על עמרי, לאינסטגרם, לחצתי שלח הודעה, ראיתי שהוא מחפש יועצים, שלחתי לו, אהלן, אני היועץ החדש שלך. עושה לי, מי אתה? מי אתה? אמרתי לו, אני נפשט, תתתתתו, שלח את המספר שלך, בום, רעיון, תוך שבוע אני יועץ עסקי במועדון היזמים, עברתי הכשרה, וככה בעצם נכנסתי לעולם הייעוץ העסקי, עברתי הכשרה, יצאתי מקום ראשון, מאזור ה-30 יועצים בתוצאות של יזמים, כלומר, העברתי אותם מ-5 ל-20, אחרי זה עברתי מ-20 ל-50, אחרי זה מ-50 ל-100,000 שקלים בחודש, ואז התחלתי להתנהל רק עם עסקים של 100,000 שקלים בחודש ומעלה וכו'. שם קיבלתי ביטחון אמיתי בהרבה דברים חוץ משיווק, במחירות, בפיננסים, בשירות ובניהול וגיוס וכו'. עכשיו הבנתי איפה אתה מוכר לי. עכשיו הבנתי מאיפה אתה מוכר לי. כן, לא הייתי שם, הייתי בתחילת דרכי, כשהייתי עורך וידאו, הייתי פרילנסר בטריו, כשעוד היו. וואלה. אז נפגשנו כנראה.
יכול להיות שראיתי אותך שם, הייתי מגיע פעם בשבועיים. היינו מגיעים ככה לכמה שעות, וזהו, ובגדול עובד מהבית. אז, וזוכר עכשיו אני אומר את השם, פלוס מה שאתה אומר, ואז נפל לי. היה לך סרטונים שם. כן, כן, עשיתי כמה סרטונים שם. עם פלקו. אחלה פלקו. נכון, כן. פלקו, נסגר טריו, אבל הוא פתח עכשיו את הסקייל, משהו, סקייל רווחי, משהו כזה. ל-100, משהו מ-0 ל-100, משהו כזה, כן. מדהים, אני אף על מה שהוא עושה שם. איכותי, ראיתי גם קצת עבודות מבפנים, משהו, הוא אמן ביכולות שלו. כן, אני זוכר את אמן זה. שיווקי. אז רגע, אז הגעת לשם, והרגשת מסופק? לשאול את השאלה הזאת שוב, שאלתי את זה בהתחלה כשהקמת את העסק. עכשיו בתור יועץ, אוקיי, אתה מוציא את היכולות שלך החוצה, אבל איך היה לך שם? איך לך בתכלס לעשות את הפעולה הזאת? לקחת יזם מאפס, בום, להוביל אותו. זה אחריות. כן, כן. בהתחלה, אני אגיד לך, בהתחלה שהגעתי למועדון היזמים, אז יש לך את הרעב הזה להוכיח. כאילו, אני חייב. אני בן אדם מאוד תחרותי. שוב, זה גם בא מהמקום של אמונה עצמית של אם הוא יכול, אז גם אני יכול. וגם שריטה שיש לי, שאני חייב להיות, בשריטה שלי, חייב להיות מספר אחד בכל דבר שאני עושה. שריטה, לטוב ולרע, המחלה והמתנה שלי, הלקוחות שלי מקבלים את השירות הכי טוב, אבל אני לא הולך לישון בלילה עם משהו לא הכי טוב. אז הגעתי לשם, והתחלתי ללמוד הכל, וליישם את מה שלמדתי בשיווק. וזה היה הג'וקר שלי. כי כשאני שמתי את מה שלמדתי בשיווק, ההצלחות שלי, יזמים שליוויתי, היו פנומנליים. ואז הבנתי שמה שאני עושה, אני מאוד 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 טוב בו. התחילו להגיע אליי גם הצעות מפה ושם, וזה יותר מלשווק בן אדם שאתה רק רואה אותו בטלפון, שאתה מדבר איתו בטלפון. זה להיות אחד על אחד עם בן אדם, וממש לשנות לו את החיים. שם הרגשתי אולי את התחושה של הכי משמעותי שהיה לי אי פעם. כי העברתי הרצאות, ממש שיניתי לאנשים את החיים, ברמת האנשים שאין להם כסף לילדים שלהם, ודברים כאלה, למצב שהם מכניסים 50, 100, 200 בחודש, ולא יודעים איך להודות לי, ועד היום אני בקשר עם הרבה מהם. אז זו התקופה שהרגשתי משמעות, אבל כמו כל דבר, בעיקר כשאתה בן אדם מסגי, אתה מגיע למיצוי מהר מאוד, ואתה כבר מחפש את הדבר הבא. ועלית שם, יש שם את השלבים, נכון? יש יועצים של עד 10,000, משהו עד 20, 30 יש לך וכדומה, אז עלית בשלבים האלו, אני מניח. אז כן, אני כשהגעתי לראיון עם המנכ"ל, הוא אמר לי, עשה לי ראיון, וגם עומרי היה שם, הבעלים, ויש להם כזה קטע שהם בוחנים אותך. וכשאני הייתי משווק, כבר ליוויתי עשרות עסקים. עכשיו, אני לא בא כיועץ עסקי קלאסי, אני בא כבן אדם שמבין מודלים עסקיים, מבין הצעה, מבין מחירות, מבין... הייתי מאוד אוטודידקט, אז כשהם הסתכלו, הם אמרו, אוקיי, אתה לא מתחיל בצהובים זה נקרא, ב5 עד 20 אלף, אתה מתחיל מ-20 עד 50, ומשם גדלתי ל-50 עד 100, ול-100 עד 300 וכו'. ואני זוכר שעידן המנכ"ל אמר לי, איפה אתה רואה את עצמך פה בעוד 5 שנים? אז אמרתי לו, במקומך. כלומר, ישר כיוונתי גבוה על ההתחלה. אז כן, עברתי שם במדרגות, כשאתה מגיע כבר לשיא המדרגות, אתה מחכה לשלב הבא, רציתי לעשות שם אולי משהו ניהולי, אבל אני בן אדם מאוד של אינטואיציה, אז האינטואיציה שלי אמרה לי, לך ואתה תעשה איתם דברים בעתיד, אנשים מדהימים, למדתי, זה שנה, שקח את השנה הזאת, זקק 6 שנים מהחיים שלי, זה לא כמו השנה הזאת, אינטנסיבי, עליות, מורדות, אתה מוציא מעצמך דברים שאתה לא יודע, כי זה כמו לקחת מאמן אישי, בחדר כושר, שהוא בא ואומר לך עוד אחד, כן. ואתה מחויב גם למשהו, התחייבת, אתה חייב לקום בבוקר, אם לא אז... כן, אני זוכר שהייתי רואה את זה שם, זה... אז או שאתה פתאום, אתה כמו מורה, כמו מפקד בצבא, שיש לך אחריות אליהם, כן. לתלמידים שלך, אתה גם בסביבה חזקה. כמו שאמרת, ברגע שיש לך סביבה חזקה, אתה רוצה אותו גם מקום ראשון. אתה חוצה. אתה מבין, בדיוק, אבל ברגע שאין לך סביבה, אתה אומר, טוב, אולי אני כבר הגעתי ל100. שיש לך סביבה כזאת, אתה אומר, הוא ב120. אני גם חייב להגיע ל150 עכשיו. זה מטורף, לגמרי. ועכשיו, איך הרגשה לתכלס אבל לקחת אדם כזה? שבא לך עם הרעיון, כמו שאמרת שעכשיו ליווית האנשים. לא משנה אם זה שם או מבחוץ. כי לתת לו את הפעולות הפרקטיות שהוא צריך לשים, שהוא צריך לעשות. איך זה שאתה נתקל בפחד של מישהו? לעשות, עכשיו לא יודע, לשים כסף פתאום על מימון, לשים כסף על משרד פתאום, על מוצר. יש להם את הפחד, אתה נתקל בפחד הזה. לגמרי.
זה בדיוק, אז כשבן אדם, כשאני עושה לו ייעוץ עסקי לדוגמה, מפחד לעשות פעולה מסוימת, זה בדיוק כמו בן אדם שמשאיר לי פרטים לשירות שלי של השיווק, ואני עושה לו שיחת מחירה. זה מחירה לכל דבר, אני צריך למכור לו את התוצאה. אז המשחק פה הוא לתת לו כל כך הרבה ביטחון, ויש דרך לעשות את זה, בזה שהוא הולך להשיג את התוצאה, ומה יקרה אם כן, ומה יקרה אם לא, ולשקף לו. אני לא צריך לדחוף לו משהו, אני צריך שהוא יאמין בזה. רק כשהוא יאמין בזה, הוא יעשה את הפעולה בצורה הטובה ביותר גם. איך אני עושה את זה? אני רוצה להראות לו קודם כל אנשים אחרים שהצליחו, וזה נותן לו את האמונה שזה אפשרי עבורו. אני רוצה להסביר לו בצורה רציונלית איך זה הולך לעבוד, כדי שהוא יחבר את הנקודות ויגיד, אוקיי, רציונלית זה הגיוני, אני רואה אנשים אחרים שעושים את זה, וברגש אני רוצה גם לספק לו את זה שהוא ירגיש שהוא גם יכול, בין אם זה להוכיח לו את כל ההצלחות שלו עד עכשיו, להראות לו, אוקיי, עשינו את הדבר הזה בצורה הזו. אם אנחנו נעשה את זה עוד 30 פעם, יש סיבה שזה לא יעבוד, ואז ברגע שהוא אומר לי לא, הוא מבין שיש לו את הפוטנציאל לעשות את זה גם בעצמו. כי הוא צריך להבין את העיקרון. הוא צריך להבין את העיקרון, הוא צריך להאמין שהוא מסוגל, והוא צריך להבין גם מה יקרה אם לא. כי בסוף לפעמים בן אדם מונע מפחד יותר משהוא מונע מעונג. בדיוק, זה אחד השיעורים הכי גדולים בשיווק. שיש אנשים שתגיד לו, תעשה משהו, יגיד לך, זה בסדר, אבל אם לא תעשה, אם לא תעשה. תהיה כמו החברים שלך, תקום ב5 בבוקר. כן, כן. זה בדיוק זה. לגמרי, אנשים מונעים יותר ממוטיבציית כאב, מאשר מוטיבציית עונג, שיש על זה גם תלוי בקהל. מה אתה חושב על זה באמת? למה זה ככה? למה זה ככה? זה עניין של אולי, לא יודע איך להסביר את זה, עלה לי רגע המשפט של, זה אולי זה חוסר, יגידו לך, תתאמן, תהיה גדול, תהיה שרירי, אולי אתה לא מאמין שתגיע לזה? זו הסיבה שבן אדם מונע יותר מפחד מאשר מעונג? כי אולי הוא לא מאמין שהוא יגיע למשהו? אני חושב, גם, יכול להיות, כן, זו הסיבה שהוא לא פועל בהתחלה, אבל מתי הוא כן פועל? יש דבר שנקרא בעולם השיווק, סיפור הגיבור, אולי שמעת עליו. אז זה סיפור קלאסי של בן אדם, שבסוף כל היזמים הגדולים וכולם אומרים לו, בן אדם שכאב לו משהו מסוים, בוא נגיד הוא היה שמן קצת, הוא לא היה נראה טוב, או בכסף, לא משנה באיזה תחום בחיים, והוא ניסה לפתור את זה בכל מיני דרכים, והוא לא הצליח ולא הצליח ולא הצליח, עד שהוא הגיע יום אחד לנקודת שפל בחיים שלו, שהכל או כלום. יש את ספר לשרוף את הספינות, הכל או כלום. למה בן אדם מונע לפעולה רק שזה הכל או כלום? כי תחשוב שאתה עכשיו עומד במעגל, ואתה לא מכיר שום דבר אחר, אתה בתוך מעגל, ואני אומר לך, צא מהמעגל, יש שם דברים טובים, יש לך שם אוכל ושתייה וכולי, אתה נולדת במעגל, אתה חי במעגל, נוח לך במעגל, זה מה שהשאיר אותך חי עד היום. אז יש מצב שאתה תפחד לצאת משם? כן. כנראה. אבל אם אני, בוא נגיד, אשרוף את המכנס שלך ואתה תתחיל לעלות באש, אז פתאום המעגל זה או לצאת ממנו ולך תדע מה יהיה, אבל זה עדיף מלהישרף, לעלות מהמוות. כלומר, הכל עדיף מזה. אז הרבה אנשים רק כשהם מגיעים למצב של הכל עדיף, רק לא להיות איך שאני מרגיש עכשיו, ושם נכנס להם ההערה הזאת של אני פועל. יש את המשפט, רק שאתה עם הגב לקיר. כן. יש אנשים שיקרסו מזה, אבל גם. האנשים שמגיעים לתוצאות הכי קיצוניות, הגיעו למצבים הכי קיצוניים. אבל אי אפשר לומר שזה נכון תמיד. יש אנשים שקופצים מגע גם. כן. או כמוך, יש כאלה שרוצים. אני רוצה להקים עסק. אני רוצה להרוויח את הכסף שלי. גם במקום הטוב הזה נקרא. מוטיבציית עונג לגמרי. עכשיו אתה אמרת, עכשיו אנחנו יודעים להביא את היזמים, אחרי זה הגעת גם לחברות. בוא ספר רגע על ההגעה לחברות. אני אסביר לך מה החזון שלי בעסק. החזון שלי בעסק זה, יש לי את סוכנות השיווק, המטרה שלי זה להגדיל אותה, לעזור לכמה שיותר בעלי עסקים, בפן השיווקי, להביא לידים איכותיים, להגדיל מחזורים, אני רואה איך זה עובד בצורה מעולה, פיתחתי שיטה מדהימה, שעובדת לי בצורה פנומנלית, מעל 90% הצלחה עם לקוחות שלי, וזה הלחם והחמה, נקרא לזה ככה. אני הולך להגדיל את זה, אני הולך לגייס עוד עובדים, לנהל צוות, ולהיות החברת שיווק הכי גדולה בישראל. אבל אני רוצה גם את המוצר פרימיום, נקרא לזה ככה. את הדבר היותר מעניין, מה שיותר מרתק אותי, וראיתי שיש לי יכולת להסתכל, אני במוח שלי כבן אדם, יש לי יתרונות וחסרונות. היתרון אולי הכי גדול שלי זה האסטרטג.
אני אסטרטג. אני יכול להסתכל על העסק שלך בזווית שלישית, וראיתי איך עשיתי את זה עשרות פעמים. זה נטו הוכחה עצמית, זה לא חס וחלילה להעיד על עצמי ולהאדיר. הוכחה מבשטח. אמרתי לבן אדם לעשות 4 פעולות פשוטות, והוא הכפיל את המחזור שלו. לקחתי עסקים לייעוץ עסקי, ואמרתי להם לעשות א', ב', ג', ד', והם שילשו וריבעו. לא מזמן נכנסה אליי חברה של מסחר בשוק ההון, קורסים, פוטנציאל לא ממומש, הגיעו ל-40-30 אלף מחזור חודשי. חודש ראשון שלנו, מ-40 אלף שקל בחודש ל-130 אלף. וואו. בחודש אחד. מכמה חידודים שיווקיים, כמה דיוקים של גיוס, ניהול והעלאת מחירים, וזה מה שקרה. אז השלב הבא שלי בעסק, זה בעצם לקחת עסקים שאני מאמין בהם, ויש פה עקרונות. עסק שאני יודע שאני הולך להגדיל אותו, שאני יודע בלב שלם, שאני מאמין בבן אדם עצמו, כי אני עובד עם אנשים, ושיהיה לי כיף לעבוד איתו. כלומר, אם אני לא נהנה לדבר עם הבן אדם, אם אתה מתקשר אליי, ואני אומר, זה לא בשבילי. אני מעדיף לחתוך, לא משנה הכסף, לא משנה כלום. אז אלה העקרונות שמלווים אותי, מאמין במודל, מאמין בבן אדם, וכיף לי לעבוד איתו, ואני בטוח שאני יכול להכפיל לך את העסק לשלש ולרבע. אז זהו, עכשיו, מה באמת ההבדל אחרי שליווית העסקים? נראה לי ניהלת כמה מיליונים של מחזורים. לא, כמה מיליונים, מחזורים של כמה מיליונים. מחזורים של כמה, מה, עד היום? בכללי, כן. מחזורים שנתיים של עד 10 מיליון, באזור הזה. נכון. מחזורים חודשיים של 300-400 אלף, זה כרגע. 500 אלף הטופ. אז מה לדעתך ההבדל בין אדם שמכניס את 100 אלף בחודש, לאדם שמכניס את 10 מיליון בשנה? 10 מיליון בשנה, זה אומר מיליון בחודש. כן. כאילו, אז 100 אלף בדיוק, בחודש. מהחודש לשנה קפצתי. הבנתי. חלה הכי קיצוני. הבנתי. אז בן אדם שמכניס 100 אלף בחודש, בוא נגיד למיליון שקל בחודש, נלך על זה רגע על אותה יחס של זמן. ההבדל היחיד זה כוח אדם. זה היכולת שלך, כלומר, עד 100 אלף בחודש, אפשר לעשות את זה לבד. כאילו, איש צוות פה, שיעשה לך קצת פה, קצת שם, יכול לעשות את זה עם איש צוות אחד, גג. 2 אנשי צוות. כשאתה רוצה לגדול למיליון, זה משחק של מספרים, אנשים וסיסטמים. כלומר, אתה צריך לדעת לנהל את האנשים בצורה נכונה, לבנות להם מודל תגמול, שהם ירצו לעבוד יותר משאתה רוצה שהם יעבדו, ויש דרך לעשות את זה. אתה צריך את הסיסטמים הנכונים, כלומר, לדעת להכשיר אותם, להגיע לאותן תוצאות שאתה הגעת, ויש דרך לעשות את זה. ואתה צריך לדעת להסתכל על המספרים, ולהבין איזה יעדים אני מציב לעובדים שלי, איך אני גורם להם להגיע לזה בצורה הטובה ביותר, איך אני מתגמל אותם, ואיך אני משחק במספרים, כי בסוף זה נהיה מספרים של עלות לליד, אחוז סגירה, שווי עסקה, מה אני עושה? מגדיל את השווי עסקה, איפה הצוואר בקבוק שלי עכשיו? בעלות לליד, באחוז סגירה, אני צריך לשפר את המחירות, מה אני יכול לעשות בכל שלב כזה? זה המשחק של ה1,000,000 שקלים בחודש. על מתי היית ממליץ לאדם להיות גם על המחירות, וגם לתפעל את העסק? עד מתי? כן, עד איזה סכום? יש שלב, אז עד איזה שלב אני צריך להיות גם על המחירות, גם על השירות? כן. קודם כל, ב-90% מהעסקים, הדבר הראשון שאתה מוריד, זה השירות. לא המחירות, מה שהרבה עסקים מנסים לעשות. זה השירות. כמו שאתה יושב איתי כאן, אז קודם שמישהו אחר יושב איתי כאן, כי מה שבא לפני הכסף זה הדבר הכי חשוב, וזה המחירות. אבל אם אתה נהנה בעבודה כמוני? יפה, השאלה היא מה המטרה שלך. אם המטרה שלך זה להגיע לאיזה תקרת זכוכית מסוימת, המטרה שלי לעשות 80,000 בחודש 70, ואני רוצה לעשות כל היום לראיין אנשים, מעולה. אבל אם המטרה שלך זה סקייל, אז אתה לא יכול לשבת איתי פה כל היום. כאילו, אתה יכול לשבת, אבל יש אנשים שהם נותנים לעצמם תפקיד בחברה. אין בעיה, אתה יכול. אבל אתה צריך עוד אנשים שישבו, עוד חדרי פודקאסט, עוד אנשים שעשו את מה שאתה עושה, אם אתה לא יכול, אם אתה חולה, חולה. אז שלב ראשון זה לססטם את השירות, אם אתה אמן ואתה אוהב את מה שאתה עושה, מעולה. תגיע למצב שהעסק עובד בלעדיך, ואז תעשה מה שאתה רוצה. אבל להיות אמן כל הזמן בעסק, זה כנראה לא יעבוד. איך היית מדרג את זה? מה היית מוריד נגיד קודם כל? אתה עכשיו בעסק של שירות, מוצר, ליווי, מחירות, שיווק, איך היית מדרג? מה היית עכשיו, אתה עושה את הכל. כן. בעל עסק עושה עכשיו הכל. כן. מה היית מייעץ לו להוריד קודם כל? ב-95% מהעסקים, קודם כל אתה מוריד את השירות, כי זה גוזל הכי הרבה זמן, ומכניס, הוא הכי פחות מקדם את העסק. אתה רוצה כמה שיותר דברים שמגדילים ומקדמים את העסק, קודם כל אני מססטם את השירות, הוא גוזל זמן, ברגע שהורדת ממך את השירות, יש לך 70% מהזמן שלך לעשות דברים אחרים. לפני שאתה מססטם את השירות, יש גם שלבים. אתה חייב להגיע למקסימום במחיר שלך,
כלומר, למקסם את המחיר שלך ולייעל תהליכים כמה שיותר. רק אחרי שייעלת תהליכים ובנית סיסטם ומקסמת את המחיר, אתה תוכל להעסיק עובדים ולשלם להם כמו שצריך. אז קודם כל אתה מססטם את השירות. אחרי שסיסטמת את השירות, אתה רוצה להתחיל לססטם את המחירות. אחרי שסיסטמת את המחירות, אתה יכול לססטם את השיווק, כי בדרך כלל היום זה הרבה פרסונל ברנד והרבה בנוי על מותג, וגם אם לא, שיווק זה בדרך כלל אאוטסורסינג, אז זה כבר די מסוסתם, זה לאו דווקא דורש אנשי מקצוע יותר מדי וכו'. ואז פיננסים זה כבר רואה חשבון וכו' וכו', ואנשים שנעלו לך את התזרים וכו', והשלב הבא זה ניהול כבר. להביא סמנכ"ל, להביא מנכ"ל. אלו השלבים הבסיסיים. זה קשה לי. היום אתה על המחירות. כן. אתה על המחירות היום? אני על המחירות. זה קשה לבד, כי אף אחד לא יכול למכור את מה שיש לך בפנים. כן, ספר לי. אתה מבין מה זה? זה כל כך קשה. גם אני חשבתי על זה בהתחלה, כשקמתי את העסק, יצאתי בקמפיין ראשון שלי. 30 שקל בממומן. 30 שקל, 350 לידים בפחות מחודש. וואו. קרסתי. וואו. קרסתי. כן, אני בטוח. קרסתי. בהתחלה הצלחתי להכניס אותם, בהתחלה, כי עוד לא התחילו הצילומים. אבל אז התחילו הצילומים, ואני נקרא לזה כמו שאני עכשיו פה, ואנשים מחכים שאני אדבר איתם. אתה מדבר עם בן אדם, איך שאתה מפנה זמן, דבר איתי עוד 5 דקות. צמיחה אגרסיבית. זה היה קיצוני. קרסת? לא היה לי, בהתחלה, אז תיבור, חודש ראשון, מה קרה? 30,000 שקלים, חודש ראשון. אחרי העלייה הזאת. ירידה. מהירה. מהירה מאוד. כן. כי פתאום אתה כבר בלוז של השירות, של המוצר, של כל הדבר הזה כאן, ואין לך זמן לדבר עם אנשים. אז אמרתי לעצמי, האם להכניס אדם במקומי, או לחפש מישהו למחירות. וזה מה שהלכתי, דווקא למחירות הלכתי. נכון. חיפשתי מישהו. אתה חושב שזה היה דבר נכון? לא עשיתי את זה בסוף, כי זה לא נכון. לגמרי. ויותר מזה, אנשים מגיעים למצב שכמו שאמרת, היומן שלך מלא, ואין לך זמן להכשיר מישהו בכלל. ואתה נכנס ללופ, וזה לופ מתיש, והרבה עסקים סוגרים בגלל זה. מגיעים למצב שאוקיי, שיודעים זה, הם מפחדים לאבד את הכסף, מפחדים לקבל את הירידה הקטנה הזאת, לא מגייסים מישהו, כי הם מפחדים שהם יאבדו את המומנטום, והם תקועים במחזור היפה שלהם, אבל שוחקים את עצמם למוות, מתישהו כבר מתחילים לדעוך, כי אין להם זמן לדאוג לשיווק, למחירות, הם כל היום בשירות, והעסק דועך ונגמר, כי מה שלא גדל, נובל. זה משפט שלמדתי, והוא כל כך קריטי כל פעם שאני רואה שאני לא גדל, יש לי איזה נורא בראש שאומרת, רגע, איפה המשימות המקדמות? וזה כאילו דבר פרטו, תמיד לראות כל יום שיש לך משימה מקדמת שאתה מיישם. כי קל מאוד להיבלה אוקיי, אני עושה רק שיווק ומחירות, אבל איפה המקדם? איפה הפיתוח העסקי? ושוכחים את זה המון. בטח, משפטים שהיינו באותו מקום. כן. וכמו שדיברת עכשיו, כמו שאמרנו עכשיו, הייתה לי באמת שאלת אותי גם לגבי המחירות. כלומר, אמרת, אתה עדיין עושה את המחירות. אז קודם כל, באמת קשה להביא את עצמך, את הידע ואת הזה. זה לא שאני לא יכול לססטם את המחירות, זה משהו שאני יכול לעשות את זה. כמובן שאחוזי ההמרה ירדו. פשוט אני חושב שאני יכול להגיע לסקייל כל כך גדול, בלי לססטם את המחירות, של 400 ו-500 אלף בחודש, שכרגע אני לא רואה את זה לנכון. עדיף לי לססטם את השירות ברמה של 300%, אוטומציות, את השיווק, את המחירות, מספיק לי, בואו ניקח רגע מספרים, מספיק לי לסגור בן אדם אחד ביום, ואני עם אחוזי סגירה של בין 30 ל-50% סגירה, 80% מהלקוחות שלי מגיעים מפה לאוזן, שזה קצת מעיד על תוצאות, כי הם ברוך השם מאוד מרוצים, אז הסגירות שלי הן מאוד קלות, וכשבאים רוצים אותי, אז עכשיו להביא מישהי שתעשה, שפה, ששם, ולהכשיר אותה, כן זה דבר נכון, אבל אם אני סוגר בן אדם אחד ביום, בוא נגיד 3 בשבוע, זה יוצא 12 בחודש, 12 בחודש שישלמו לך בין 3 ל-5 בחודש, אתה יכול לגדול במכפלות. אז פחות בראש סדר העדיפויות שלי כרגע זה לססטם את השירות, שזה הדבר שחצי שעה שיחה ובן אדם כבר מצטרף. אני לא צריך יותר משעה מזה, לזה ביום. בעתיד.
ותגיד, מה לדעתך הטעות הכי גדולה שבעלי עסקים עושים כשמנסים לגדול מהר? אני לא ניסיתי לגדול מהר, לדוגמה. זה קרה. בשנייה לא ציפיתי. בגלל זה הייתה בום ירידה חדה. אבל מה הטעות הכי קרה שהם יכולים לעשות ברצון? כי פעם, עד לפני שנתיים דיברו על תפתח עסק, זה קל, תקים. היום כבר מדברים אחרת. אומרים איך להגיע ל100,000. ואתה זה כאילו, זה השיווק החדש. תגיע ל100, תגיע ל50, רגע, אנשים לא יודעים בדיוק איך להגיע ל10. אז מה קורה לבן אדם שהולך אחרי הזרם, ואני מקים עסק, אני כבר רוצה חודש הבא להכניס 80,000. מה הטעות הכי קרה שיכולה לקרות בעקבות הרצון הזה? בוא נלך על שתי טעויות. אחד, שהיא יותר רוחנית, והשנייה שהיא יותר עסקית. טעות הראשונה, בוא נלך על העסקית, זה לפגוע בשירות. לרדוף אחרי הכסף. לפגוע בשירות, שזה אומר שאתה מכניס כל כך הרבה לקוחות, אתה לא יודע לספק להם את הסחורה, אנשים לא מרוצים, בסוף העסק קורס, או שאתה מקבל מלא ביקורות רעות, השם שלך נחתם, אתה מקבל קביעה מאוד מאוד קשה מעולם העסקי, בעיקר אם זה פרסונל ברנד, וכל מה שעשית הלך לפח, אתה רק הולך וצונח, צריך הרבה זמן שיקום. זה בפן העסקי. בפן המנטלי, זה הצמיחה המהירה שבסוף גורמת לך להתרכז בתוצאה ולא בתהליך. ומה שאני אומר עכשיו זה משהו שאני חוויתי על בשרי. זה להגיד לעצמך כל הזמן בראש, אני חייב את 100,000, אני חייב את 200,000, אני חייב לעשות XYZ. וכשאתה אומר את זה לעצמך, אתה מרוכז בתוצאה. כשאתה מרוכז בתוצאה, הרגש שלך מרוכז בתוצאה, ואתה הופך להיות תלוי. כשאתה תלוי בתוצאה חיצונית, זה משהו שאתה לא יכול לשלוט עליו. אתה מסכים איתי? כשאתה תלוי במשהו שאתה לא יכול לשלוט עליו, אין לך שליטה, ואתה מרגיש מעורער, חסר ביטחון, זה משפיע עליך מנטלית. כל דבר, אם לא הגעת לתוצאה, אתה עצוב. אם הגעת לתוצאה, אתה שמח, כמו סוחרים. הצליחו היום, הם מבסוטים, הם הפסידו היום, הם עצובים. והדבר הנכון לעשות, זה תמיד לשים את הפוקוס על התהליך עצמו, על הפעולות עצמם, על התוצאה היותר... עשיתי היום את מה שאני צריך לעשות, עבדתי בצורה הכי נכונה ויעילה, עמדתי במילים שלי, מעולה, זו התוצאה מבחינתי. האוטקאם של המספר יגיע בצורה אוטומטית, אבל אם אני אהיה תלוי בו, לא יהיה לי אנרגיה ביום יום, אני אהיה תלוי רגשית בדבר הזה, וזה מה שגורם לאנשים להרגיש שחיקה, דיכאון הרבה פעמים, נפילות קיצוניות במצב רוח שתלויות לא סגרתי אותו, הוא ביטל לי את העסקה, או אני חייב לסגור אותו, ואז שומעים אותך בשיחת מחירה, ואומרים, הוא רעב לכסף, הבן זונה. כן, שחרר אותי, מה זה הרעב הזה? אתה לוחץ עליי, כאילו, אתה מרגיש את הנידיות שלו. כשאני עולה לשיחה, נשבע לך, וזה היה לי איזו תקופה. אני בא ממקום של, בוא נקשיב, איך אני יכול לעזור לו? והייתי ככה תקופה, הייתי סוגר מלא עסקאות, פתאום, היה לי סוויפט במוח, בדיוק על מה שאני מדבר איתך עכשיו. ואמרתי, אני חייב להגיע ל50, אני חייב להגיע לפני 4 שנים, חייב להגיע ל50, חייב להגיע... הייתי עושה שיחות, ולא הצלחתי לסגור, ואז אמרתי, מה זה, למה לא מצליח לסגור? והבנתי שהבן אדם בצד השני מרגיש את האנרגיה שלי רעבה לכסף, שכבר אני לא בא ממקום של לעזור, אני לחוץ לסגור את הבן אדם. וברגע שחזרתי לסוויפט הזה, וזה עד היום מלווה אותי, לבוא נטו ממקום של לעזור, לא להסתכל על התוצאה שבא לי ממנה, דברים הולכים בצורה שאני לא יכול להסביר עכשיו. וואי, אני כל כך מזדהה עם מה שאתה אומר עכשיו. שמע, אני מעולם לא לקחתי ייעוץ עסקי. הקמתי את העסק ככה, רציתי. אמרתי, מה עושים פה, מה שם? בוא נגיד שהקמתי את העסק על בסיס הידע בשיווק. וואלה. כן. איפה למדת שיווק? מניסיון, גם בתור עורך. כשהייתי שם, אז אמרתי למה התחברתי, למה לא התחברתי. ראיתי סרטונים פה, ראיתי אנשים. כשהייתי רואה סרטון, אמרתי לעצמי, מה גרם לי להאמין לו? מה לא גרם לי להאמין לו? מה גרם לי להישאר בסרטון? כל הדברים האלה. ניסוי וטעייה. הייתי בהתחלה עושה סרטון לשיווק. מגניב. סטייל, שתקבל את הקרדיט שלה, סטייל לדרדנן, ממש. מקצוענית. לעומק חקרתי, חד משמעית. למדתי גם אצלה. מקצוענית. למדתי גם אצלה, לקחתי את הקורס אצלה, שמתי המון, חידד לי. תמיד אני אומר גם, חשוב להביא את עצמך, אל תעשה מה שכולם עושים. תן גם את עצמך, ואז פחות התחברתי לזה, אבל עכשיו שהקמתי את העסק, אמרתי, טוב, שיחות מחירה. לא הלך, לא פה, אמרתי, טוב, אני חייב לעשות ניסוי, אתה הראשון ששומע על זה. וואלה. כן, לא דיברתי על זה עם אף אחד. עשיתי ניסוי.
עדיין לא היה לי את השווי של כמה אני לוקח, שם דוגמה לפודקאסט. ידעתי מה המינימום, מה המקסימום, מה בדרך כלל זה לוקחים, עשיתי סקר שוק, אמרתי בוא נעשה ניסוי. כשהייתי מדבר עם אדם שהתעניין, הייתי מביא לו את המחיר הכי זול שיכול להיות, קיצוני. אנשים לא רוצים את הזול. לא, את המחיר הכי זול, כן. שיכול להיות, שהוא שאל אותי, אבל דיברתי קצר ולעניין. מה פה, מה שם, כן, זה פרק זה, אתה רוצה, מה פה, לסגור אותך, איך אתה משלם ככה, בכוונה. ולאחרים, ויש אנשים שהבאתי להם את המחיר, מחיר יותר גבוה, אבל דיברתי איתם, מה הם עושים? כי זה באמת מעניין אותי, מה הם עושים? למה אתה בכלל רוצה פודקאסט? עשית פעם? מה גרם לך לרצות? יש לך ניסיון? אתה יודע מה עושים שם? כל המעטפת מסביב, ממש בשיחה, הרוב פה סגרו איתי, במחיר הנמוך אנשים לא סגרו כמעט. וואו, זו דוגמה מדהימה, אחי. זה בדיוק זה. זו דוגמה מדויקת בטירוף. זה בדיוק זה, ואז אמרתי עצמי, ידעתי את זה, אבל... זוכר מה אמרתי לך בשיחה שלנו? אז אני בטוח שאתה עושה הרבה שיחות, כן? אבל כשהתקשרת אליי, אמרתי לך, היית פתאום באמצע משהו, אמרתי לך, חסר לי איזה רגע, השיחה הראשונה שהתעניינת בי, בשיחה הראשונה. עכשיו, שיחה הראשונה כבר למדת עליי וזה, אני עדיין בתור לקוח, אמרתי לך, גם בשיחה השנייה אני רוצה שכאילו תתעניין, תשאל, תבדוק וזה, כי כמה ביטחון זה מעניק ומאתר את הכסף. הכסף לא משנה. בדיוק. זה מה שקנה אותי אצלך, בעצם הביטחון שהענקת לי פתאום בשאלות, כן. בהבנה. כי זה הפחד בהתחלה, אמרתי עצמי, למה אנשים על מחיר קטן לא סוגרים? יצאתי בהטבה אז, כמו עכשיו, אמרתי עצמי, למה אנשים לא סוגרים? ואז זה בא לי, טוב, בוא נבדוק את זה, אם זה מה שעלה לי לראש. וזה בדיוק כזה. ואז אמרתי לעצמי, זה בחיים לא עניין של מחיר. זה עניין של ביטחון, בא לי לבוא אליו. לגמרי, עניין של ביטחון, נקודה. אני אשים את הכסף במקום שנותן להרגיש בבית, וזה למה שאנשים באים לפה, אני רואה, זה האנשים שאיתם דיברתי גם 10 ו-15 דקות. אשכרה. זה בדיוק מה שאתה אומר על השיחת מחירה הזאת, כמה זה חשוב, את הרגשת הביטחון, ועכשיו כבר ביטחון. בוא נעבור את זה, אתה מלווה יזמים, עסקים, חברות, הכל. עכשיו ברגע שאתה רואה את ההצלחה, אתה אומר, וואו, עזרתי לו לגדול, פתאום הוא עושה 100,000, 200,000, בוא ניכנס איתו שותף. יצא לך לעשות את זה? יש לי 2 כרגע שאני שותף איתם בעסק. שליוויתי. אחד מהם, אני לא יודע אם להגיד את זה, אבל כן, זה עסק בתחום המשכנתאות, בחור מדהים, שאני עובד איתו כבר מעל שנה. הוא הגיע אליי בשנת 2024, או תחילת 25. תחילת 25. הוא סיים את שנת 2024, מחזור כולל של 30,000 שקל. בהתחלה עשיתי לו רק פאנל שיווקי וכו' וכו' וכו'. אנחנו מסיימים את שנת 2020 וחודש שעבר, נגיד, של 2025, עשינו 150,000 שקל בחודש אחד. אז הוא עשה שנה שעברה, כל השנה, אמרתי 130,000 שקל, כל השנה. החודש שעבר עשינו 150,000 שקל. כלומר, פי 10. ולפני 3 חודשים בדיוק נכנסנו שותפים בווריאציה מסוימת, וזה החזון בעצם. לקחת עסק מהשלב הראשון שהוא מכניס 20, 15, להביא אותו ל-80, 100, ולהיכנס איתו שותף, כי הוא כבר יודע מה הערך שיש לי לתת. וכשהוא מסתכל על זה מהזווית שלו, אני נותן, הוא אומר, אוקיי, האם אני אלך לבד, והאם אני אלך עם ניב, איפה אני אעשה יותר, ואיפה אני גם משקיע יותר אנרגיה, מעמד, זמן. ברגע שהתשובה היא יותר מפי 3, פי 4, והם מרגישים את זה בעצמות שלהם, המסע ומתן הוא מאוד כיפי. כי אנחנו בווין ווין, שנינו יודעים שזה הולך להצליח, וזה גם, אני עובד על בסיס תוצאות. אני לא נכנס איתך שותף, יש אקוויטי, יש כמה וריאציות, אבל לרוב אני עובד על בסיס תוצאות. בוא תראה שיחד איתי, אתה עושה פי 3 בעסק שלך. אני אגיד לך, יקיר, לא משנה, נניח והמחזור שלך היום בעסק הוא 50,000 בחודש. אתה בצפי שלך אומר, וואלה, אני בשנה הקרובה הולך להגיע ל-100. ואני אומר לך, תשמע, יקיר, אחלה. אני מאמין שאיתי אתה מגיע ל-250. כלומר, יותר מפי 2 ממה שאתה מאמין. אתה נותן לי 30% מהעסק או לא נותן? בטח. עכשיו, כמובן שיש פה את החיבור בינינו, יש פה את האמון בינינו, וזה מבוסס תוצאות.
אז הרבה יותר קל לך לקבל החלטה, ולי יש את הביטחון בתוצאה שלי, אין לי בעיה להתחייב, כי אם לא הצלחתי, שנינו הפסדנו. אם כן הצלחתי, שנינו הרווחנו. וזה מה שאני אוהב במודל הזה. המטרה שלי זה להגיע ל5 עסקים כאלה, 6 עסקים, שאיתם אני אגיע למחזורים גבוהים של 1 מיליון, 2 מיליון, 3 מיליון בחודש. רק לעסקים האלה אני מכוון, לעסקים שמכוונים הכי גבוה, לאנשים שמכוונים הכי גבוה, אני לא רוצה 20 כאלה. אני רוצה 3, 4, 5 גג במודל הזה, להצמיח אותם לשמיים. ועם איזה עסקים אתה לא נכנס? עם איזה אני לא נכנס. כן. קודם כל, עם איזה אנשים אני לא נכנס. אז בדיוק. חיכיתי שתגיד את זה, שזה האנשים, זה לא העסק כן, כנראה. זה לא העסק. בסוף, איפה שאני רואה מודל עסקי שהוא נכון, נתחיל בזה, אם העסק הוא מוכר מוצרים ב-200 שקלים, 300 שקלים, סביר להניח שלא, אלא אם כן זה e-commerce וכו', וגם אני מעדיף לא לגעת. אנשים, שוב, אם לא כיף לי לפתוח את הטלפון ולראות את השם שלך על המסך, אני לא רוצה להיות שותף שלך בשום וריאציה. אם אתה לא בן אדם מצוין בכל מה שאתה עושה, אם אתה חפר, אם אתה מעגל פינות, אם אתה לא אמין ללקוחות שלך, לאשתך, לחברה שלך, מבחינתי קו אדום, כי אם אתה לא אמין עם אחרים, אתה לא תהיה אמין איתי, זה מעיד הרבה על אישיות. וזהו בגדול, אם אני מאמין במודל שלך, אני מאמין בך, אין שום סיבה שלא ניכנס שותפים, על בסיס תוצאות בכלל, כולם מרוצים, ציבים יעדים. לשם אני מכוון. זה נשמע כאילו אתה אומר את זה לי. לא, לרגע. לא, סתם, לא, משפט האחרון. שמע, מגיעים ביחד לזה. כל אחד שומע את מה שהוא רוצה לשמוע. כן. תראה, אחרי הפודקאסט, נראה מה המספרים, מי נגד מי, כמה נגד כמה. מכבים מצלמות. תגיד, אבל אתה אומר שבאמת חשוב ליהנות מהדרך. כן. כאילו, זה בעצם לא להסתכל על התוצאה. לא ליהנות מהתוצאה, ליהנות בעצם מהדרך. נכון. כי בעצם נראה לי אתה חי אותה 90% מהזמן, מהדרך. כן. עכשיו... שהתוצאה זה הדרך בעצם, המטרה זו הדרך, לגמרי. עכשיו, איך אתה באמת שומר על ההנאה, על זה שלא תשחק גם? וואו. כי זה כן קורה, איך ממשיכים ליהנות מהדבר הזה? וואו. תשמע, זו שאלה קודם כל, שאולי היא הכי חשובה מהכל. אני עובד הרבה על ההתפתחות האישית שלי, הרוחנית, לכל אחד יש תקופות up, downs. יש לזה הרבה זוויות. אחד שהיא ממש רוחנית, של ממש לעשות מדיטציות, להקדיש זמן לעצמך, להסתכל רגע על מה אתה עושה על הצד החיובי, ולא להסתכל תמיד על הצד השלישי, זה ממש עניין תודעתי, של להיות בתודעה של יש, של קבלה, של שפע, ואז אתה כבר ביום יום שלך, ניתן לך דוגמה עליי, יש לי ימים שלקוח שהולך לי הודעה, צריך איזה עזרה או משהו, והמוח שלי אומר לי, עכשיו שחרר אותי. ויש ימים שלקוח שהולך לי הודעה, ואני עושה את זה הכי בכיף, ואז אמרתי, למה? אני באותה סיטואציה פה ופה. למה פה אני בכיף? למה פה אני באיזה? ואז זיהיתי שפה אני בתודעה, וזה קצת רוחני, אבל אני בתודעה של חוסר, בתודעה של בוא נגיד, אנרגיה נמוכה, תדר נמוך, אנרגיה של מה הוא רוצה ממני, רוצה לקחת ממני וכו', של תאווה, של אני צריך יותר, שאני חייב להספיק וכו' וכו'. ופה אני בתודעה של אני מרוצה מהמצב הקיים. אני נוכח, אני לא חושב על מה יהיה, טוב לי באיפה שאני, אני סומך על עצמי, אני בביטחון עצמי גבוה, אני בתדר גבוה. אז זה הרבה עבודה רוחנית, על להיות בקבלה, להיות במקום הזה, כי סבבה, אתה יכול לעשות את אותו דבר 5 שנים, ובעולם מסוים לא לאהוב את מה שאתה עושה, במקום מסוים לא לאהוב את מה שאתה עושה, ובעולם מסוים כן לאהוב את מה שאתה עושה. וזה נטו עניין של איך אתה מסתכל על הדברים, וזה מטורף. כי הרבה אנשים סוגרים את העסק, כי הם בטוחים, העסק לא בשבילי. יכול להיות. אבל אני חשבתי לסגור את העסק, ופתאום הבנתי שזה לא קשור לעסק. זה קשור לבן אדם. וזה תובנה מדהימה, כי לא משנה מה אני אעשה, אני אדע ללמוד ליהנות מהתהליך. אני מאמין בזה לפחות. שזה מעניין. תהליך זה הדבר הכי חשוב שיש. כן. אם אתה לא נהנה מהתהליך, אתה לא יכול נראה לי להתפתח גם. אתה לא יכול להגיע לרחוק. אתה עובד 3 שעות ביום ואתה נגמר. חד משמעית. ועכשיו ככה לסיום, אחי, בוא נזמן טס. הזמן טס, אה? זמן טס, אחי. מה המסר שלך באמת, אבל לא קלישאתי, מסר אמיתי ליזם המתחיל והצעיר? מה המסר שלך? תן לי מסר אחד ליזם הזה, שאם אתה היית מקבל את המסר הזה, היית מתחיל בצורה אחרת לגמרי.
אז המסר ואני עדיין כל היום עובר עליו, המסר שהייתי נותן לכל יזם צעיר שבאמת רוצה להצליח, זה תשאל את עצמך את הדבר הבא. אם היית בטוח שאתה הולך להצליח, תציב לעצמך מטרה כלשהי, חלום, חזון, סיטואציה, מציאות מסוימת שאתה רוצה לחיות בה. אם היית בטוח ב100% שזה הולך לקרות, איך היית חושב, מתנהג, מרגיש ופועל עכשיו? אם היית בטוח ב100%. והתשובה תמיד תהיה, כלומר, יתחילו לעלות לך דברים לראש. אוקיי, אני יושב עכשיו במיטה, אין לי כוח לקום, לא הייתי מתנהג ככה. אני מרגיש חסר ביטחון, אבל אם הייתי בטוח שאני הולך להצליח, אז היה לי את החוסר ביטחון, אתה מתחיל לשאול את עצמך שאלות, אתה מבין שהרגשות, ההתנהגויות, החשיבה שלך, היא לא תביא אותך למקום, וברגע שתצליח להיות באליינמנט, זה נקרא, בשילוב עם הבן אדם שאתה רוצה להיות, במחשבה, ברגש, תקרא לזה מחשבה יוצרת מציאות, תקרא לזה איך שאתה רוצה. כשאתה תהיה ככה, יהיה בך אש פנימית, שתגרום לכל כוחות היקום, ותקרא לזה רוחני ותקרא לזה מדעי, להגיע למטרה שאתה רוצה. אז איך הייתי מרגיש, איך הייתי חושב, מרגיש ופועל, אם הייתי בטוח ב100%, שמה שאני רוצה לא יגיע, אלא הוא קיים עכשיו. אם תצליחו לעשות את זה, אם תצליח לעשות את זה, כל בן אדם שצליח לעשות את זה, ואני מרגיש שהגעתי לתובנה הזאת בגיל צעיר מאוד, אז הכל יראה אפשרי, ואז החיים כאלה סבבה, אתה גם לא לחוץ. וואו. זה ככה לסיום. סיכמת את כל הפודקאסט ככה בדקה. האמת, זה אחלה תובנה שהייתי מסיים איתה, ממש. כן, בדיוק, זה כמו שאני גם הגעתי למשהו דומה, לפני כמה שבועות, שזה, אתה מתעייף כשאתה חושב על להתחיל את הדרך. תחשוב על מה שאתה תהיה. תסתכל על התוצאה, הפעולות כבר יבואו לבד. כי אם אתה תחשוב רק על הפעולות, אתה תתעייף, ואת צריך את זה, איך צריך לעשות, למה, איך זה יגיע, כמה זמן זה יקרה? בדיוק. כאמור. זהו, תודה רבה, אחי. וואלה, היה לי כיף. היה לי כיף מאוד, היה מעניין. יאללה, תראה, אחי. אנחנו נתראה. ועכשיו מדברים על הפודקאסט, יאללה, כמה... תחתום פה, תחתום.